אתמול הסתכלתי קצת במיילים של העבודה, ומישהו רצה זה מישהו שאני עובדת איתו בווינגייט, רצה שאני אעשה משהו, ואז כתבתי לו אין בעיה, אבל... יעשה משהו. לא, אתה יודע, משהו במחשב. אמרתי לו אין בעיה, אבל ביום חמישי כי יש לי וירוס. משהו כזה. אתה רואה לאן זה הולך. אני חושב... אחרי צהריים אני מקבלת ממנו הודעה, אחרי שהייתה לי שיחה שלא נהנתה ממנו, והוא כותב לי דברי איתי בהקדם, משהו כזה. סבבה, אני מתקשרת אליו, והוא אומר לי, תשמעי מאיה, אם את צריכה, יש לי טכנאי מחשבים מעולה, תביא לי את המחשב, אני אסדר לך אותו, מה זה וירוס? אז אמרתי לו, תקשיב, יש לי וירוס, לא במחשב, וירוס אמיתי. עכשיו, הוא לא הבין בהתחלה, אני אומרת לו, אז הוא עושה לי... גם זה קורה, הלו? אז הוא אומר לי, בסדר, אני אומר לך, אז יש לי טכנאי, אני אבוא, אני אסדר לך את המחשב, אין בעיה. ואני אומרת לו, תקשיב, יש לי וירוס של אנשים, אני חולה. עכשיו, ברגע שהוא הבין את זה, אני והוא נשפכנו מצחוק.